חרדה ממקומות עם הרבה אנשים. פתאום באמצע החיים התחלתי לקבל חרדה כל פעם ברגע שאני נמצא במקום עם הרבה אנשים. אני הולך לקניון, יש שם הרבה אנשים, ואני מרגיש פתאום חרדה, אני לא יודע למה. אני הולך ברחוב הראשי, יש שם הרבה אנשים, ואני מרגיש חרדה ואני לא יודע למה. אני הולך למסיבה עם חברים או פאב, ואני מרגיש פתאום חרדה, ואני לא מבין למה, מעולם לא היה לי את זה. אז למה זה קורה? למה זה נגרם? ומה עושים? בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר דדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על חרדה ממקומות הומי אדם. חרדה ממקומות שיש בהם הרבה אנשים. זה קורה הרבה פעמים לאנשים, בעיקר עכשיו אחרי הקורונה. הרבה אנשים הולכים פתאום למקומות שיש בהם המון אנשים ומרגישים חוסר שקט, מרגישים חרדה, מרגישים שהם חייבים לברוח מהמקום. למה זה קורה? לרוב זה קורה בגלל שאנחנו מנסים להיות בשליטה על כל מה שקורה מסביבנו, וברגע שיש הרבה אנשים מסביבנו יש הרבה התרחשות. יש בעצם עומס גם אודיטורי, גם מבחינת השמיעה שלנו, בעצם הרבה התרחשות, הרבה דיבורים, הרבה תנועה, הרבה דברים, קשה לנו בעצם להפריד את כל רעשים שאנחנו שומעים כדי להיות בשליטה על כל מה שמתרחש, וגם מבחינה ויזואלית יש הצפה כי יש הרבה אנשים, הרבה צבעים, הרבה תנועה, וגם מבחינה רגשית זה גורם לנו אז לערעור שאני לא בשליטה, אני לא יודעת את כל מה שקורה מסביבי, את כל מה שאנשים מסביבי עושים, הולכים, כל מה שקורה, ואז אני נמצאת באיזושהי כוננות של מה אם יקרה משהו רע, אני בעצם לא בשליטה כי אני לא יכולה לעקוב. אני לא רואה רק בן אדם אחד, ואז אני מתמקדת עליו, ואני יכולה לראות אם הוא עושה משהו לא בסדר. בגלל הקורונה זה פיתח הרבה את התסמין הזה, את העניין הזה של חרדה ממקומות הומי אדם, בגלל שלימדו אותנו שאנחנו חייבים להתרחק מאנשים, נכון? צריך לשמור לפחות מטר, ופתאום כולם חזרו להיות צמודים אחד ליד השני. בישראל זו מדינה קטנה והרבה אנשים, אז אנחנו כל הזמן צמודים אחד לשני, וגם אנשים אוהבים לגעת, נכון? כן? אנחנו עומדים בתור, גברת, את יכולה לעמוד 2 צעדים מאחוריי, את לא צריכה ממש להיצמד אליי לגב, את לא צריכה לגעת בי, כן? אבל איך הישראלים אוהבים תמיד להיצמד. זה עוד יותר מציף אותנו, זה כמובן גם מקושר בתת מודע שלנו לזה שמסוכן, אני חייבת לשמור מרחק. אולי כי אני הייתי בקבוצת סיכון ופחדתי להידבק, אולי סתם כי ממש נלחצתי ופחדתי להידבק בחיידק הזה שלא ידעו מהו בהתחלה, או אולי כי פחדתי להידבק ואחר כך אני הולכת הביתה ואמא שלי היא בקבוצת סיכון ואני יכולה להרוג אותה אם אני לא אהיה מספיק אחראית. בתת מודע זה נשמר. ואז אחרי הקורונה זה התחיל לקרות להרבה מאוד אנשים. החרדה הזאת ברגע שהם הלכו למקומות עם המון אנשים, ככה לא יכולים לשלוט על המרחק מכולם, ומה קורה, ומי משתעל, וזה בלי מסכה, ושהוא נושם, שזה לא עליי, והוא פותח את הפה ומדבר, שזה לא עליי, ושהוא לא יירק עליי, ושהוא לא ייגע בי, ושהוא לא זה, ושלטפתי ידיים. כל הדבר הזה בעצם יוצר לנו הצפה. צריך לזכור שהמוח שלנו יכול להכיל בין 5 ל-9 יחידות מידע, וברגע שהוא עובר את זה אנחנו נחווה הצפה מהבחינה הרגשית. או שאנחנו ניכנס למצב של טרנס, שאנחנו כאילו נבהה ככה ונתנתק לכמה שניות מהיקום. אבל בגלל שאנחנו חייבים להיות בשליטה ובנוכחות, כי אנחנו במקום עם הרבה אנשים, אז אנחנו מרגישים את זה בעצם כאיבוד שליטה. אנחנו נכנסים ללחץ, ואז מה המוח אומר לנו? הוא אומר, אוקיי, המקום הזה לא בטוח, יש פה יותר מדי אנשים, אם זה פרשנות של עניין הקורונה, או אם זה פרשנות שאולי כל המצב הביטחוני שהיה, שאנשים התחילו לחשוש, מה אם יהיה פיגוע, מה אם ייכנס מישהו, אז בעצם הם מרגישו שהם לא נמצאים בשליטה, הם לא יכולים בעצם לסרוק ככה בעיניים שלהם את כל האנשים, ולראות ככה את כל האנשים שנמצאים, להיות בשליטה על זה. ואז מה המוח אומר? אוקיי, זה מסוכן. מסוכן לי פה מדי, אני חייב לברוח. בוא נברח מפה, בוא נלך. ואז אנחנו מרגישים את החרדה, אנחנו מרגישים בא לי הביתה, בא לי ללכת, בא לי לצאת. הרבה פעמים אפילו אנשים יתארו שברגע נגיד שהם יוצאים מהקניון, ופתאום כאילו הם מגיעים לאיזשהו רחוב שאין בו הרבה אנשים, הם אוטומטית פתאום מרגישים הקלה, פתאום יותר סבבה, פתאום וואלה, אני בסדר. הכל טוב, פתאום יש איזושהי רגיעה, כי כאילו ברחתי מהסכנה. המוח בעצם רואה הרבה אנשים, ואז הוא מטרגט את זה כסכנה. עכשיו זה יכול להגיע באמת בגלל העניין של הקורונה, העניין של הריחוק החברתי, וזה יכול להגיע באמת גם בגלל העניין של המצב הביטחוני,
ולפעמים זה יכול להגיע בגלל שאין לנו ביטחון בנו, אנחנו מרגישים פגיעים מאיזושהי סיבה, כי עברנו משבר, כי עברנו אולי איזושהי חוויה לא נעימה, נגיד אנשים שחוו התקף חרדה והרגישו שהם יוצאים משליטה, הרבה פעמים אחרי זה הם מרגישים חלשים, חשופים, פגיעים, חסרי שליטה, חסרי אונים, כי ההתקפי חרדה האלה פשוט באים ומשתקים אותם, והם לא מבינים למה, והם לא יודעים מה לעשות, הם מרגישים שההתקפי חרדה האלה שולטים בהם, ואז איפשהו הם גם מרגישים שפתאום הם חשופים וחלשים, ואז כשהם הולכים למקום עם הרבה אנשים, הם מרגישים עוד יותר חשופים וחלשים, ושהם לא יכולים להיות בשליטה, הם לא יכולים להתמקד, וכאילו אנשים יכולים לפגוע בהם, מרגישים הרבה יותר פגיעים שיש יותר אנשים, כי הם לא יכולים להיות בשליטה על הבחוץ. הניסיון הזה בעצם להיות בשליטה של אם יבוא התקף חרדה, אני אוכל לפתור אותו, אני אוכל לפרק אותו, אני אוכל להימנע ממנו, מה אני אעשה? אז בעצם הפחד הזה שאני לא יודע מה לעשות, אז אני כל הזמן בעצם נמצא בכוננות, שאם יבוא הסכנה הזאת, משהו מסוכן, אני מרגיש בעצם פגיע. ואז חווים בעיקר חרדות במקומות הומי אדם, כי יש שם את כל ההצפה הזאת, כמו שאמרתי בהתחלה, גם מבחינה שמיעתית, אודיטורית, גם מבחינה ראייתית, בעצם בוויזואל שלנו יש באמת הרבה יותר תנועה, וגם מבחינת הרגש שלנו, זה בעצם הצפה של רגשות, כל הדבר הזה בעצם מכניס אותנו לחרדה, מה שגורם למוח שלנו להגיד לנו, תברחו משם. אז מה אפשר לעשות במקרה כזה, במצב כזה? מה שצריך לעשות זה לבנות את הביטחון הפנימי חזרה. בעצם השליטה, אני מרגישה שאני איבדתי שליטה על עצמי, ולכן אני מחפשת לקחת את השליטה מסביב, על האנשים מסביבי. אבל בפועל אני לא יכולה לקחת את השליטה עליהם מסביבי. אז אם יש מולי לדוגמה בן אדם 1-2, אני אוכל להיות באיזושהי שליטה, כי אני ממוקדת עליהם. הם בעצם הדבר שנותן לי את השליטה, מה שנותן לי יציבות מדומה. בעצם אני כאילו מרגישה יציבה בגללם, אבל היא מדומה בגלל שזה לא באמת יציבות. אני לא יציבה, אז אני בונה את היציבות שלי עליהם. צריך למנות יציבות פנימית ושליטה פנימית, שאני אצלי ארגיש בשליטה, ארגיש יציבה ובטוחה. ואז הפוקוס שלי לא ינסה להיות על אחרים מסביבי, לא ינסה לראות במה קורה מסביבי, אלא הוא יהיה במיקוד שלי על עצמי. עכשיו, אם זה כתוצאה מהקורונה וכל מה שהיה, אז צריך לטפל בזה בגלל שזה אומר שהייתה שם איזושהי חוויה טראומטית סביב העניין של הקורונה. צריך ללכת ולטפל בזה באופן אישי, בתפיסה של הקורונה, מה קרה שם, איך הרגשתי, אם הייתה ממש חוויה טראומטית ספציפית, אז ללכת לטפל בחוויה הטראומטית הספציפית הזו. אם זה כתוצאה מהמצב הביטחוני, אז ללכת לטיפול בעצם איך אני משחרר את הפחד הזה מהמצב הביטחוני. עכשיו, זה באמת מפחיד, אבל צריך שוב לשחרר את זה וליצור איזון, שאני לא אתנהל מתוך הפחד הזה. דוגמה, טיפולי פסיכותרפיה יכולים לעזור, או לדוגמה גם טיפולי CBT יכולים לעזור. יש בעצם המון שיטות טיפול שיכולים לעזור במקרים האלו. אם זה פתאום התחיל משום מקום, התחילו לי חרדות, ואז פתאום גם נהיה לי חרדות במקומות הומי אדם, היה לי התקף חרדה אחד, שאני לא מבין מה הקשר שלו, למה הוא קרה, מה היה שם, ואז אחר כך התחילו לי בעצם החרדות במקומות הומי אדם. זה אומר שבגלל ההתקפי חרדה, אני מרגיש חלש וחשוף, אני מרגיש פגיע, ואז המוח שלי מנסה לקחת שליטה כשיש הרבה אנשים בעצם שהם לא יפגעו בי, כי אני מרגיש פגיע. אז אני צריך להרגיש חזק יותר, אני צריך בעצם לטפל בחרדה הראשונה, לטפל בכללי בחרדות, להרגיש חזרה חזק, יציב, עם ביטחון, ואז לא יעניין אותי אנשים מסביבי, כי אני לא ארגיש יותר פגיע, אלא אני ארגיש חזק ויציב. לדוגמה לזה אפשר לטפל דרך CBT, אפשר לטפל אפילו דרך NLP, דרך אנשים שהם מתמחים בחרדות, בעצם צריך לטפל בחרדה עצמה, דרך כל מיני שיטות טיפול שמיועדות לחרדה, וברגע שהחרדה תיפטר, אני אקח חזרה את האומץ שלי, ואז כשאני אהיה במקומות הומי אדם, אני אפילו לא אשים לב לכמה אנשים יש מסביב, וזה לא יעניין אותי, יעניינו אותי דברים אחרים, בעצם יעניין אותי אני עצמי, כי אני ארגיש שליטה וביטחון בעצמי, ואני לא אצטרך ליצור את היציבות הזו דרך הפוקוס הזה על אנשים אחרים. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. יש לכם שאלות, עצות, טיפים, תרשמו לי בתגובות, אני אשמח לשמוע. ואם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!